אז אלה הנתונים, האם העירונית טבריה תוכל להפתיע כפי שעשתה עונה גם מול ביתר ירושלים וגם מול מכבי תל אביב, הקבוצות כבר עולות על קר הדשא, אז זו ההתפלגות, ועכשיו אנחנו נעבור לדבר כדורגל. הנה האוהדים של טבריה. ועוד מעט גם נראה את הרכבים וכל מה שצריך לדעת על המשחק הזה. אז דיברנו קצת לפני על ההתקפה הבעייתית של טבריה. לעומת זאת, להפועל באר שבע יש מגוון רחב של כובשים בעונה הזו. אז מהבחינה הזו אין לה שום בעיה. אז כמו שכבר אמרנו, שתי הקבוצות לא נפגשו בליגה, אבל כן בגביע הטוטו כשניצחה טבריה 3-2. זה קרה בחודש אוגוסט. בעונה שעברה בגביע, הפועל באר שבע מנצחת 1-0. לפני הכל טקס, ומיד נצטרף למשחק. אלישע יונק, בן 19 מדימונה, לוחם שריון בגדוד 52 של חטיבה 401. נפל בקרב בצפון רצועת עזה, בעודו מגן בגבורה על מדינת ישראל. אלישי, ילד מקסים שהשתייך לקהילה העברית בדימונה, צמח להיות דמות מעוררת השראה בזכות נחישות, תעוזה ואהבתו למדינה. למרות האתגרים שעמדו בדרכו, בלט בכוח הרצון שלו, בדרכו ובמסירות בלתי מתפשרת. נפילתו היא כאב עצום למשפחתו, לחבריו ולקהילה כולה, אך גם זכרו הוא אור שממשיך להאיר את דרכנו. אלישי יישאר חקוק בלב כולנו כסמל לאומץ לב, הקרבה ואהבת הארץ. מועדון עירוני דורות טבריה ואוהדיו שולחים חיבוק חם ותנחומים למשפחה היקרה ולכל מי שזכה להכירו. יהי זכרו ברוך. אנו מזמינים את בני משפחתו של אלישי יחד עם מיקי ביטן, בעלי המועדון, אל קר הדשא. הטקס הזה לזכרו של אלישע יונג, אנחנו כמובן מצטרפים לתנחומים, למשפחה, ונקווה שלא לא נחווה כאלה דברים יותר. אז אנחנו עוד מעט נצא לדרך עם המשחק הזה במחזור העשירי, וגם מקבלים בברכה קהל שחוזר, אמנם לא בהמונה ויש הגבלות עדיין, אבל תמיד טוב לראות קהל ביציעים. אז גם מבאר שבע הגיעו וגם מטבריה הגיעו, נפגשו לא באמצע אבל איפשהו על הקו בין הערים האלה. עירונית טבריה במקום העשירי, 9 נקודות, 5 משחקים רצופים שהיא לא מנצחת, 3 שהיא לא כובשת. אז היא תנסה לחזור ולעשות את שני הדברים האלה כאן עכשיו. לגבי הפועל באר שבע, מקום רביעי כרגע, 18 נקודות, יודעת שניצחון כאן שולח אותה זמנית לפחות למקום השני. זה הרכב של טבריה. הרכב של טבריה, 4-3-3, טננבאום בשער, הולך לעבוד קשה, ואבא בת של מרכז ההגנה, אבו אקל זהרוע בקישור, וחביבאללה, בילנקי ובוטנקה בחוד ההתקפה. בצד השני, קוז'וך מעלה את ה-11 האלה. כן, שני שינויים בהרכב של הפועל באר שבע, אלון תורג'מן ואמיר גנח. בשער אליאסי, בלוריאן ובלטקסקה במרכז ההגנה, לוקאס ונטורה, דן ביטון ואליאל פרץ בקישור. ואנחנו רוצים לשמוע קצת עוד על מה קורה, אז נגיד ערב טוב קודם כל לרון שיין, שלום. שלום שלום דור ומנחם. כן, אז בטבריה מאוד שמחים מהחזרה של הקהל, כמו שאמרתי, מעריכים כאן שיש כ-400 צופים שבאו לדחוף אותם אוהדים, זה אחרי חודשיים שלא היה פה קהל, אז אומרים זה מה שיכול גם אולי לעזור לנו עם הנושא של בצורת השערים, משהו שכמובן לא התעלמו ממנו. אני יכול לספר לכם על תסכול בצוות המקצועי, מנסים כאן, משנים שיטות גם תוך כדי משחק, עובדים מאוד קשה בשביל להחדיר את הביטחון ואמונה בשחקני ההתקפה, אבל גם יש מי שאומר לי כאן, תקשיבו, עם 9 נקודות עם 4 שערים זה סוג של נס, ויש כאן מי שחושב על ינואר, אומרים נהיה חייבים להתחזק בחלוץ, אבל עדיין מאוד מאמינים בבילנקי, אומרים הוא השחקן המרכזי שאנחנו בונים עליו עם מספרים, מאוד מעריכים את זה שהוא גם מגיע למצבים וגם עובד קשה באימונים, מקווים שאולי גול אחד יכול להחזיר אותו לעניינים. תודה רבה רון, אנחנו יצאנו לדרך, מחזור עשירי בליגת ווינר. טבריה בחולצות הקהות עם ג'ורדן בוטקה, הוא הקפטן שלה. כבר יוצאת קדימה, עדיין לא הבקיע גול במחצית הראשונה, אז גם זה משהו שטבריה רוצה לעשות,
מין אולי עכשיו נראה את הניסיון הזה שהולך החוצה, אבל פתיחה מהטובות עם הניסיון הזה של שי קונסטנטין. זה משהו שאנחנו לא רגילים לראות מטבריה, בטח לא מחצית ראשונה, אבל הרבה שחקנים מקדימה. כן, הרבה שחקנים ברחבה, אבל כן, טבריה, מרב ההתקפות שלה היא מאגף שמאל, 40% מההתקפות של טבריה היא מאגף שמאל, וזה מקום ראשון בליגה, עד כמה שזה ככה נשמע מפתיע. אז לכן ראינו גם את ההתקפה הזאת מתחילה מאלי בליטי באגף שמאל. יפה, אז איום ראשון לשער, אמנם לא למסגרת, היה של שי קונסטנטין. עכשיו נשמע מה קורה עם באר שבע. ליאב נחמני, ערב טוב לך. ערב טוב חברים, תראו, שמעתם את רן קוז'וך מדבר על סבלנות, והוא נתן לשחקנים שלו דוגמה באספה למשחק הזה, את המשחק האחרון מול אשדוד, מחצית ראשונה מאופסת, ואז מחצית שנייה שהדברים נפתחו למרות הרבה מאוד אי שביעות רצון מצורת המשחק במשחק ההוא, כמובן שם דגשים לשיפור, אז מבקש סבלנות, ודגש מיוחד הוא נותן לשחקני החלק הקדמי, בעיקר לאלון תורג'מן, ואומרים בבאר שבע, כאשר ההתקפות מהירות וחדות, לדבריה זה הסיכוי היחיד להבקיע, אולי הכי טוב, יותר נכון לומר, להבקיע. זו הסיבה שמועדף היום תורג'מן, שיותר מהיר מגריטה, עם סגנון של יותר כדור לגוף. מבקשים באר שבע לשחק מהר, וזה יהיה הפתרון מבחינתם לצפיפות של שחקני דבריה. תודה רבה ליאב נחמני. אז ראינו תורג'מן, מלך השערים של באר שבע, עם שלושה בעונה הזו. בינתיים חביבלה, לצידו קונסטנטין. עכשיו חאתם אל-חמיד פוגש את קבוצתו לשעבר, אחת מהקבוצות שבהן שיחק. בינתיים ניסיון לצאת קדימה של גנח. ביטון עושה את התנועה, הכדור של ביטון בשמאל, חלש לידיים של טננבאום. כן, אבל התקפה טובה, התקפה טובה, יש לנו קצב טוב. צריך לזכור שמלך השערים של טבריה יושב בספסל. זה מדהים. הבלם אהרון שפסו, שני בישולים ועם שני שערים. שני שערים ובישול. ובישול. יש לנו בינתיים פגיעה, וספיר ברמן עוצרת את המשחק. הנה, שימו לב כאן, לפגיעת ראש תורג'מן, האיש שנמצא על הדשא, והנה היציאה קדימה, תנועה טובה של ביטון. אבל הכדור הזה לא מתלבש לו טוב על הרגל. דן ביטון עם שער אחד העונה, אבל גם שלושה בישולים. כן, אבל תנועה טובה, ושיתוף פעולה של שני הכנפיים של באר שבע. גנח מצד שמאל, וביטון שעשה תנועה למרכז המגרש, קיבל את הכדור, בעט מעט חלש. באר שבע בעונה הזו עם 18 שערים, אבל הרבה מאוד כובשים שונים, שזה אחד הכוחות הגדולים של הקבוצה של קוז'וך, לא מסתמכת על אף שחקן. הנה ביטון, מצליח לעבור ביטון, מניח לתורג'מן, הכדור הזה כמעט עובר, גנח, הולך לימין, גנח, מנסה לשער, הכדור אצל קנגאווה, ועכשיו זה ילך לקרן. בלגן ברחבה של טבריה, אבל באר שבע לא מצליחה לנצל את זה. הרבה מזל בהתקפה הזו, לא היה פה הרבה מתוכנן, אבל לפעמים זה שווה גול לדברים האלה. כן, אבל הרבה תלילות בהגנה של טבריה, זה משהו שלא מאפיין אותה, ונראה לי פורם היה סוג של נבדל. משהו שלא מאפיין את טבריה עד כה, זה כבר קרה בשתי התקפות. אז הנה קרן, לזכותה של באר שבע, הולכת על קרן קצרה. זה עולה לתוך הרחבה. חביבלה נמצא שם כדי לעזור להגנה, ועכשיו היציאה קדימה נעצרת אצל מזרחי, מי שנשאר אחרון. שוב גנח בימין, כדור הזה לא מגיע, חיפש את אליאל פרץ. שוב כדורים שיוצאים לקרנות שבאר שבע לא ידע בכלל שהיא תקבל, אבל הרבה פעמים הקרנות האלה הופכות לשערים. יש פתגם שאומר על קרן חינם משלמים ביוקר. אוקיי. אגב, הפתגם הזה מעולם לא הוכיח את עצמו, אבל אולי הפעם. כאן החפם משאיר את הכדור. יהיה קנגאווה שיעלה. מעלה את זה טוב לרחבה! ואיפה הכדור הזה פגע. לופז היה לבד, 4 מטר מהשאר. בוא נראה את זה שוב. לופז היה חייב להפקיע מפה. בכתף, אני... בכתף לדעתי. היה חייב להפקיע מפה, דניאל טננבאום היה חייב גם לצאת, לא יצא. בכתף. יכל לשלם ביוקר, ולופז לא פגש את הכדור נכון עם הראש, אלא עם הכתף. ואחד הנוקחים הכי טובים שיש לבאר שבע זה אלדר לופז. פספוס אדיר מבחינתה של באר שבע. הנה, זה היה קרן חינם שצריך היה להיות גול, אבל
לא התלבש, גם נגיחות לא מתלבשות לפעמים, זה המקרה של אלדר לופס, הזדמנות גדולה אחרי 5 דקות של הפועל באר שבע. ושוב קנגאווה, 5 בישולים יש לו עונה. באר שבע פתחה חזק את המשחק, אנחנו רואים אותה לוחצת, מנסה לבטל את ענת הכדור של טבריה מהדקות הראשונות. מזרחי, ביטון מתחיל את התנועה, כדור נהדר של מזרחי, ביטון מגיע, הנה הרוחב שלו, קנגאווה, עדיפה של טננבאום. כמה קנגאוות יש פה, בן אדם בכל מקום כמעט וכובש. ואתה קראת לזה עדיפה, ואני קורא לזה הצלה נהדרת של דניאל טננבאום. מציב פה שער ודאי, יד חזקה, כדור לא פשוט, לא פשוט, הצלה נהדרת. ביטון, האיש שיעלה את כדור הקרן, שוב צריך לשים לב ללופז, גם בלטקסה שכבש במחזור הקודם, וגם בלוריאן. הנה הכדור של ביטון, קצר, חוזר לקנגאווה. הולך עד אליאסי, אולי כדי שירגיש קצת הכדור. אבל יופי של רכש, קנגאווה הוא יופי של רכש של באר שבע. שחקן שגדל בבאר שבע, בנוער של באר שבע, מצא את עצמו, לא מוצא את עצמו בסגל של הבוגרים, עבר, שיחק ברוסיה קצת, עבר לכוכב האדום, וחזר שחקן בשל, ושחקן מהמובילים היום שיש לנו בליגה. כן, אז 2 שערים, 5 בישולים, המצטיינים בעונה הזו, בקבוצה של קוז'וך. וואה, זו טעות שיכולה לעלות ביוקר עכשיו, הניסיון הזה שחייב ללכת פנימה, אליאסי עוצר, הזדמנות גדולה, גם בילנקי, גם חביבל היה שם, זערורה מי שמגיע למצב, אבל או עדיפה או החמצה, תכף נברר. אבל 2 השוערים בינתיים עם הצלות גדולות, גם זה גם וגם, אבל זה יותר החמצה, אני קורא לזה יותר החמצה, וזה הסיפור של טבריה עד כה העונה. מגיעים למעצבים, מייצרים מצבי הפקעה, ובמשחקים כאלה טבריה תהיה חייבת שנצח, היא תהיה חייבת להפקיע שער את המצבים האלה. כן, הניסיון האחרון היה בסופו של דבר של בסם זערורה, אבל הביתה שלו לא מספיק חזקה כדי להכניע את אליאסי, ולא בטוח שטבריה תגיע לכל כך הרבה מצבים, 2 כבר בדקות הראשונות. ניתן פה גם קרדיט כמובן לאליאסי על הזינוק. כן, בוודאי, הצלה נהדרת, אבל זה יותר החמצה. בינתיים בלוריאן מוצא את גנח, קצב נהדר, 8 דקות. שוב גנח חותך לאמצע, אין עבירה. חוזר לבאר שבע, קנגאווה, לופז, מעלה את זה טוב. הכדור עכשיו בידיים של טננבאום. בוא נשמע מרון שיין מה קורה. כן, דיברתם על זה שזה הסיפור של טבריה העונה, אז גם על הספסל, אנשים מסננים פה מה עוד צריך בשביל שנכבוש העונה. תסכול גדול, מצד שני חודדה כן מנסה לעודד את השחקנים שלו ועם האנרגיה הזו לייצר עוד מצבים שייתנו את הגול. תודה רבה, כן, אפשר להבין את התסכול של טבריה. והנה גנח מחפש בצד שמאל ומוצא את לופס. שוב גנח, חוזר מהרחקה. גם בצד השני, בן ואבא. פספס את המחזור הקודם בגלל כרטיס אדום. מזרחי, שוב את ביטון. ביטון נעצר, בלי עבירה. היציאה קדימה, ניסיון למצוא שם את חביבאלה. נעצר אצל לופז. גנח. אוהב לחתוך לאמצע, גנח. פעם הולך דווקא לרגל שמאל, עכשיו לימין, גנח! לידיים של טננבאום. הסטטיסטיקה מתפוצצת פה עוד שנייה, מביתות לשער, קרנות, הכל מהכל חוץ מגולים. כן, ויש לנו קצב טוב, אבל טבריה תצטרך למנוע את המהלך הזה של גנח. אנחנו יודעים שהוא אוהב את האזור הזה, להיכנס פנימה עם הרגל החזקה שלו, רגל ימין. הפעם זה לא הלך חזק, בפעמים הבאות זה יכול ללכת הרבה יותר חזק ולמסגרת, זה גם יכול להתאם בשער. עשינו טננבאום. כדור ארוך, לא מגיע לזערורה. גנח שוב אחורה ללופז, בילנקי יוצא ללחוץ. כדור הזה של אליאסי מגיע לקנגאווה, עכשיו אליאל פרץ מחזיר את זה לקנגאווה. יש פה 4 שחקנים באדום בהתקפה הזו, טורג'מן לא מקבל. סגירה טובה שם בהגנה של פאצ'ו.
בלטקסה. קנגווה במרכז המגרש ביחד עם ונטורה. צמד שבחודש מאי אוהדי באר שבע רק יכלו לחלום עליו בעונה הזו. מחזיקים יפה את האמצע. רכש נהדר. ביטון הולך לפרץ. עדיין פרץ. שיר למזרחי. שוב פרץ. באר שבע מחזיקה ומניעה. הכדור הזה של טורג'מן היה מיועד לקנגווה. נוחת בידיים של טננבאום. תראה את קנגווה, כל הזמן הוא נמצא באזורים המסוכנים, כל הזמן הוא עושה יתרונות בהתקפה. שחקן מאוד מאוד מעניין בקטע של הקשר 55. כדור זה יוצא החוצה, יהיה של טבריה. שני הניצחונות היחידים של העונה הושגו כאן, באצטדיון הזה, אז נגדיר את זה באיטיות. זו הביתיות כרגע. אבל כאן היא משיגה את התוצאות. והנה היציאה קדימה. עם כדור לכיוונו של בילנקי, ששומר אותו במגרש לו, נותן לו לצאת לקרן, אז הנה גם טבריה מקבלת קרן. בילנקי עושה הרבה תנועה, יש לו שער אחד העונה. תהיה מנתניה. שימו לב למהלך הזה. חביבלה, אה? ומאוד. ישר ליוטיוב. בטבריה יש נוקחים טובים, שני הבעלמים שעולים, בילנקי שנמצא שם, הביבלה שנוגח טוב. כן, גם יש שם שישה שחקנים, כן, של טבריה. יש כמה אופציות טובות. כדור זה עולה לרחוק, אבל הנגיחה לא מספיק טובה של בן ואבא. זה המצב אצלנו אחרי כמעט 13 דקות הערב, 7:20 ברייטון מול מנצ'סטר סיטי. האם המשבר של גוארדיולה שם יימשך? זה בספורט אחת, 7:20. לוריאן נותן את זה למזרחי. טורג'מן לא מגיע, פאצ'ו מקדים אותו. בילנקי, בוטקה, אבו אקל, כדור טוב עכשיו. זו הזדמנות של סערורה, גם זה לא נכנס. מנוף הגליל עד לטבריה, כולם תופסים את הראש. מה עוד הקבוצה הזאת צריכה? תשמע, קודם כל התקפה נהדרת של טבריה. קצת כדור עומק טובה מאוד של בואטנקה. וזערורה גם עם תנועה טובה, אבל הסיומת חייבת להיות יותר מדויקת. לפחות לפגוש את המסגרת, שיהיה סיכוי לכדור להיכנס. הרעיון טוב, הפינה הקרובה. כן, הכל היה רעיון טוב, כל ההתקפה הייתה טובה, רק הסיומת, הסיומת... צריכה להשתפר. המסירה הנהדרת של אבו אקל. והנה עכשיו בצד השני. קנגווה פותח לגנח. טורג'מן כבר עושה את הספרינט קדימה. לופז את העקיפה משמאל. גנח בוחר את האופציה הכי רעה ומאבד את הכדור. אבל מיד ונטורה לוחץ. הכדור הזה עדיין במרכז המגרש הולך לאיבוד. אל חמיד מאבד. ההגנה שלו מצילה אותו במקרה הזה. והנה היציאה קדימה. טבריה תצטרך להיזהר מהלחץ של אחרי איבוד כדור של באר שבע. היא עושה את הלחץ באופן מצוין. היא חוטפת לא מעט כדורים ומייצרת מזה מצבי הפקעה. אם דיברנו על הכדורגל של קוז'וך, זה אחד מהפרמטרים שהוא מקפיד עליהם. מילנקי ניסה להחליק את זה עם הראש, אבל הכדור יוצא החוצה. מה שמעניין, מי שמגיע להזדמנויות בטבריה זה ארורה, שנכנס להרכב ונכנס גם קדימה. כן, אבל עדיין דיברנו על טבריה שאין מספיק שחקנים מספרים, ואני מבטיח לך שאם היה שחקן שהיה לו ניסיון של מספרים, מאחד המצבים האלו הוא היה מפקיע שם. אנחנו נראה את זה בצד השני, אתה תראה שבאר שבע יגיעו למצבים כאלו, אין ספק שאלון טורג'מן ידע להפקיע. כן, ודיברת על החוסר במספרים של טבריה, אז גם בילנקי מגיע להמון מצבים בעונה הזו, שער אחד בלבד, מדורג שלישי במצבים.
עשרה מצבים העונה, שער אחד בלבד. האם אפשר להתנחם בזה שלפחות מגיעים למצבים? כן, תשמע, קבוצה שמייצרת מצבים זה מעודד מאוד, אבל בסופו של דבר, אתה יודע, זה לא מביא נקודות. אתה צריך להפקיע את המצבים האלו בכדי שזה ייתן גם נקודות. אז בוא נראה בינתיים את באר שבע שוב עם גנח. לוריאן לבלטקסה. ביטון על קו ימין. עכשיו מרים את היד, הכדור הזה נוחת אצלו. הנה ביטון. מניח למזרחי. הקפצה של מזרחי. אבל ההגנה של טבריה מצליחה להסתדר עם זה בינתיים. קצת מסתבך שם זערורה, אבל מייצר אולי מתפרצת? לא. הכדור הזה לא מגיע לחביבאללה. הכדור הזה יהיה של באר שבע, וצריך להגיד משהו על שתי הקבוצות. אמרנו שטבריה עדיין לא כבשה במחצית הראשונה. באר שבע עם 18 גולים העונה, 15 במחצית השנייה. זאת אומרת, שתי הקבוצות אוהבות את החצי השני. האם גם הפעם זה הסיפור? פעם אחת מהקבוצות תפקיע במחצית הראשונה. על פי הפתיחה של המשחק, כן? לא מעט מצבי הפקעה. שוב, כדור ארוך לכיוונו של ביטון. סגירה טובה של בלילטי. מזרחי. נותן את זה ללוקאס ונטורה. שוב, דן ביטון. החליף שם, מנסה להחליף מסירות עם פרץ. בטבריה מנסה לצאת במהירות קדימה. עם האיש הזה חביבאללה. אין עבירה, קנגווה גם עושה הגנה כשצריך, והנה הכדור שלו. הקצב קצת נרגע מהדקות הראשונות, באופן טבעי. לוריאן נותן את זה למזרחי. ונטורה מחזיר לבלוריאן. ביטון לפרץ, לחץ טוב של טבריה. שמרוויחה עכשיו את הכדור. בלילטי, האיש ייקח את כדור החוץ. אלי בלילטי. לבוטקה. בוטקה הגיע מאשדוד לכאן. שוב בלילטי. פרץ לוקח לו. עכשיו יש חור קטן בהגנה של טבריה. ביטון. מחזיר לפרץ. פרץ חיפש את תורג'מן. כדור לא מספיק טוב. הרבה עיבודים של באר שבע באזור הזה. בוטקה, יש לו מהירות אדירה, בוטקה נתפס. שריקה לעבירה יש, האם גם כרטיס צהוב ראשון לבלוריאן? כן, וצהוב מוקדם, צהוב מוקדם מדי. כן, אבל בלטקסה על הדשא, אנחנו תכף נראה מה המצב שלו. הנה כאן התפיסה. שמונעת בעצם מבוטקה להמשיך. אתה יודע, למשחק של מעברים, של טבריה, לוריאן בסכנה, בסכנה לצהוב שני. ומי שפתח את המשחק דווקא לא טוב זה ליאל פרץ, עם המון איבודי כדור. לא מצליח לתפוס את המשחק, את האזורים שהוא רגיל להיות בהם, הוא יהיה חייב להשתפר. ליאל פרץ העונה הזו עם שני שערים, שני בישולים. כאן 20 דקות, עדיין ללא שערים, בנוף הגליל. פאצ'ו. כדור זה אחורה לטננבאום. תורג'מן יוצא ללחוץ. מזרחי עם
הוצאת החוץ, נותן לבנטורה. חמיד מקדים את ביטון. הולך אחורה עד לטננבאום. כדור הזה לקונסטנטין. יש פה עוד עבירה. קונסטנטין ממש מתפתל על הדשא. ספיר ברמן. הפעם מסתפקת במילים, אני חושב ללופז, נכון? אין פה צהוב. האם ראוי היה להוציא כאן צהוב? הנה קונסטנטין. לא. לא, לא. קונסטנטין, אגב, זה המקור הכאב. מהכניסה הזו של אלדר לופז. כן, עדיין על הדשא שי קונסטנטין. אבל אפשר להניח שהוא יהיה בסדר. אנחנו מזכירים לכם עוד שידור שלנו היום. לקראת השעה 10, ליברפול מול אסטון וילה. עוד משחק גדול מהפרמייר ליג בשתי קבוצות של ליגת האלופות, אז אתם מוזמנים כמובן. בינתיים כדור אורך לכיוונו של בוטקה, מחכה של מזרחי. שוב בוטקה, נגיעה יפה לאבואקה, לא, בלילתי מגיע, אבל בלילתי נעצר אצל מזרחי. כדור הזה, בתוך הרחבה, זה מסוכן, כדור קרן. לזכותה של דבריה, הייתה שם דרישה אולי לנגיעת יד מצידם של שחקני באר שבע, אבל אין. מי שיעלה את כדור הקרן יהיה אלי בלילתי. ששוב אפשר לראות את דבריה שולחת הרבה שחקנים לאזור נקודת 11 המטר. גם בילנקי, בצ'ו. בוטקה, הנה הכדור של בלילתי לרחוק, כדור טוב, נגיחה לידיים של אליאסי. ושוב יש דרישה, אני חושב, לנגיעת יד. אבל לא משהו שהשפיע על המשחק, זה בטוח. הנה לופז. קנגווה. בלטקסה. לופז לגנח. לוריאן מניח לבנטורה, משתחרר מצוין בנטורה. עכשיו נשרקת, אני חושב, העבירה שהייתה לפני החטיפה הזו. כן, הייתה תפיסה, היה חוק יתרון שלא מומש. כן, הנה, שימו לב, העבירה היא כאן, של אבואקל, אפשר לראות את התפיסה. כן, בוודאות, מה הוויכוח? השאלה אם כאן לא, אבל הייתה שריקה מוקדמת. היה חוק יתרון שלא מומש. בדיוק. ועד כה ספיר עושה עבודה טובה. כדור הזה של בלוריאן. מחפש את ביטון. ביטון נסגר קצת יותר טוב בדקות האחרונות. בילנקי. שניים באים לסגור אותו, אחד מהם בלטקסה. עכשיו מזרחי. אלדר לופז. שוב קנגווה. בלטקסה לבלוריאן. תורג'מן. לופז. קנגווה. כדור יוצא החוץ, הנגיעה האחרונה של זערורה. הכדור הזה יהיה של באר שבע. אנחנו רואים את טבריה הרבה יותר מאורגנת. תחילת המשחק, אפשר להקשות מאוד על הסגנון משחק של באר שבע במשחק מסודר, ולשם טבריה צריכה לכוון את המשחק שלה, פחות למשחק של מעברים ופינפונג. ביטון,
ביטון הנציג היחיד של הפועל באר שבע בסגל הנבחרת שפורסם לאחרונה. וואה, זו טעות של אליאסי, בוטקה חוטף, מזרחי עליו, בוטקה עובר מצוין ואין שריקה לעבירה, הכדור הזה יישאר של טבריה. אבל שוב אנחנו רואים טעות בחלק האחורי של באר שבע. והנה כאן בין הרגליים. איך אתה אומר, השחלה או הברשה? שכונה הברשה בשידור. בשרגון המקצועי השחלה, אתה אומר, אוקיי. הכדור הזה לכיוונו של בילנקי. אבל מגיע לאליאסי. אלדר לופז רואה את התנועה של גנח, כדור שמגיע לגנח, אין אף אחד ברחבה, אז הכדור זה יהיה בידיים של טננבאום. היה נבדל, אבל אין מספיק הצטרפות, לא ראינו הצטרפות של שחקני התקפה של באר שבע. כן, גנח נאלץ למסור לשוער של טבריה את הכדור. מזכיר של הספסל גם אנטוניו ספר, גם גריטה, שניים שיודעים לכבוש שערים, הוכיחו את זה העונה. ספסל עם המון, המון שמות, המון שחקנים מצוינים לבאר שבע. כן, גם תומר יוספי פה. וגורדנה. רגע, בוא נראה עכשיו את קנגווה. רואה את התנועה של גנח. הכדור הזה חוזר עכשיו לביטון. מניח לפרץ. הכדור הזה מתגלגל לו לקרן. הפעם הסגירה של בלילטי. אז הנה הספסל המפואר של הפועל באר שבע, כולל יוספי. ביטון, שוב האיש שיעלה את כדור הקרן. גם באר שבע שולחת שישה לתוך הרחבה, מחכה על קו 16 מטרים. קנגאווה. הכדור הזה עולה טוב, עובר את הראש של לופז, זו הכתובת תמיד. אלדר לופז, אבל הפעם היה חסר שם חצי מטר. הקרן מצוינת של ביטון, מצוינת, היה חסר שחקן בקורה הרחוקה, והיינו רואים פה 1-0. טבריה גם טיפה הורידה את הקצב. הכדור הזה הולך לו לאיבוד, קונסטנטין לא מצליח להשתלט עליו. תורג'מן. לוריאן. הולך עם זה למזרחי. ביטון. כדור טוב למזרחי, יכול משם לבעוט. מנסה להעביר לשמאל, פרץ! כדור שנעדף ויוצא לקרן. מזרחי ניסה לעשות מה שאני מניח כולם היו עושים, לסדר לעצמו מצב בעיטה יותר טוב, אבל יכול גם היה לאיים בנגיעה. כן, אבל אנחנו רואים את התבנית של באר שבע, ביטון תופס קו, ומזרחי עושה עקיפה דרך המרכז, ומוצא את עצמו באזור מצוין מבחינתו. הפעולה האחרונה פחות טובה. ביטון, האיש ייקח את כדור הקרן, בינתיים שיתוף פעולה טוב מאוד שלו ושל מזרחי. אז הנה ביטון שוב לרחוק, וואה, טננבאום מוציא את זה מהחיבורים. ומונע כאן שער אולימפי, מה שכן, לופז יש לו כבר שני גולים של עצמו. הכניס את עצמו פעמיים לשער. ועוד קרן נהדרת של ביטון. רואים אותו בקרן אחר קרן, מוצא את אותה נקודה כמעט, וזה משהו שהוא מתוכנן, זה לא משהו מקרי. אז הפעם מהצד השני זה יהיה קנגווה, גם עם קרן אחת טובה בתחילת המשחק, כדור שנעדף. ויש של טבריה יכולה לנשום טיפה מהמטווח קרנות הזה של באר שבע. כאן הייתה עבירה, אני חושב זו השריקה של ספיר ברמן. כן, אנחנו רואים את החסימה של ונטורה, לא חוקית. כן. עבירה ברורה. פישה של משחק עדיין 0-0. אנחנו רואים עכשיו הרבה קבוצות בעולם שהופכות קרנות לכלי נשק. וזה מה שאנחנו גם נראה פה. בעל, קרנות, מצבים נייחים. קבוצות עובדות על זה, עושות תרגילים. זה לא מה שהיה פעם, היית בא, מרים כדור, היום הכל מתוכנן, הכל מסודר. אנחנו רואים לא מעט שערים במצבים נייחים וקרנות.
ראינו שם סטטיסטיקה שמבליטה את היתרון המסוים של באר שבע, יותר מסוכנת, יותר ברחבה, אבל גם היא וגם טבריה ללא שערים. אליאסי נותן את זה לבלוריאן, שוב אליאסי שסיפק כבר עדיפה אחת גדולה, כך גם טננבאום. בלוריאן יוצא, טורג'מן משתחרר מצוין, אבל קנגווה מאבד. שוב באר שבע עם לופז, גנח על הקו, הכדור הזה הולך אליו. גנח עכשיו נכנס לאמצע, גנח הולך לשער, הוא מאוד אוהב את המהלך הזה, אבל לא תמיד זה מסתיים כפי שהוא רוצה. כן, אבל הפעם טבריה עשתה על המהלך הזה דאבל אפ, עוד שחקן בית הצטרף והפריע לביתר, וזה מה שטבריה צריכה לעשות מבחינת טקטיקה. אנחנו מזכירים לכם מחר, 6:15, צ'לסי מול ארסנל, עוד משחק גדול מהפרמייר ליג, דרבי לונדוני, אז תהיו איתנו, זה יהיה בספורט אחת. הכדור הזה יוצא החוצה. חבר של באר שבע עשו נסיעה מבאר שבע לפה, סחטן עליהם. בימים רגילים באר שבע מגיעה למלון, יותר מסודר, יותר, הכל יותר מסודר, אבל בימים האלו קצת קשה למצוא מלונות, המצב לא הכי מתאים. דוריאן, טור שלא מגיע לטורג'מן, אבו אקל, סיבוב טוב, בלילתי. טור שלא נעדף. רבא עם הרחקה לכיוונו של בילנקי. פרץ שוב עם לא מדויק מספיק, דיברת על זה קודם, זה לא ממש השתנה. כן, הוא מאוד מאוד חסר למשחק ההתקפה של באר שבע. פרץ שחקן מאוד מאוד מוכשר, מאוד איכותי, היום הוא פתח את המשחק לא מספיק. קיבל את זה עכשיו בצ'ו. טננבאום עם כדור שמיועד לחביבאלה. חביבאלה על הדשא תופס את הראש, המשחק צריך לעצר, זה מה שעושה ספיר ברמן. זה הפרוטוקול, פציעת ראש, עוצרים. אז הנה שוב העלייה הזו, חביבאלה ולופז. פה את המקרה הקלאסי של מרפק לראש, פשוט נפגשו אחד בשני. המאמנים מנצלים רגעים כאלה לדבר קצת עם שחקנים, ראינו את חודדה. בעיקר בוטקה ובלילתי, כי הם פשוט הכי קרובים אליו, לא? וגם הקפטן בוטקה, אז התבקש. ממשיכים, הכדור הזה של טבריה. כדור שעולה גבוה, פרץ לא מגיע, ונטורה כן. שוב פרץ, נותן את זה ללופז. אליאסי. צריך להיזהר, אליאסי. שוב, כדור שנעצר אצל בוטקה. מעביר את זה לאבו אקל, אבל מסירה של אבו אקל לא מדויקת. פרץ יכול להוציא מתפרצת של באר שבע. זה מה שהוא עושה עם קנגווה, אבל עוד מסירה לא מדויקת. ואולי בצד השני נראה את חביבאלה מנצל את הבלגן הזה. לא. גם הכדור הולך לאיבוד, נגיעה אחרונה שלו. כן, אבל אנחנו נתייחס לאיבוד כדור של קנגווה, היה חייב להוציא את באר שבע להתקפת מעבר טובה. הפס הראשון חייב להיות מדויק, ואז יש התכנות להתקפת מעבר. בוא למשל המסירה הזו, לפרץ. ביטון. ההגנה של טבריה מסתדרת, מקבל ונטורה. הנה ביטון. לוריאן לבלטקסה. כל המשחק עכשיו מתנהל 40 מטר מהשער של טבריה, אז בלטקסה אומר, אני יוצא.
בלטקסה יוצא, מוכשל, סוחט פה עבירה שהיא חלומו של דן ביטון. צהוב לבאצ'ו. איזה יציאה שבלטקסה מהקו האחורי. רואים פה מוביל כדור, הולך כמעט 20-30 מטרים עד שמוכשל. בלי הטיות אגב, קו ישר. כן, ועבירה. ספיר צדקה במקרה הזה, גם צהוב. כן, הכדור קצת בורח לו פה, הנה נגיע ברגל ימין. כן, אבל נפילה מוכרת של באצ'ו. ובאצ'ו מקבל צהוב, ובאר שבע מקבלת הזדמנות 20 מטר מהשאר של טננבאום. לכאורה מתאים יותר לבועט ברגל ימין, אבל דן ביטון הוא אחד הבועטים הכי טובים שיש לנו בכדורגל. ראינו אותו כובש גם במדים של מכבי תל אביב, שערים מעמדות כאלה. טבריה מעמידה חומה של חמישה שמרגישה טיפה קרובה מדי שלא. אז בוא נראה, ביטון או קנגאווה שלא עובר את החומה. עכשיו ביטון בימין, הלכה להזדמנות גדולה לאיבוד. ביטון בשנה שעברה כבש שער נהדר באשדוד, בי"א, מול ממסע מחשדוד. הייתה חופשית אמנם שהייתה יותר ברגל שמאל. הנה עכשיו ביטון ברגל שמאל, כדור טוב, אבל נוחת בידיים של טננבאום. אבל שוב ושוב אנחנו רואים את המאצ'אפ, גם בצד ימין, גם בצד שמאל. ביטון עם בלילתי, גנח עם קונסטנטין. זו הסגנון משחק של באר שבע, לשם היא מכוונת. ובסוף זה ישתלם לה, כי האגפים מאוד מאוד חזקים של באר שבע. הנה הכדור של זערורה, מעביר אותו לאלחמיד. אלחמיד שוכח אותו, אבל מגיע לחביבאללה. קונסטנטין. כדור שלו נעדף בגב של גנח. האם יש עבירה של קנגאווה? ספיר ברמן אומרת שלא. קנגאווה ממשיך. יש פה חמישה של באר שבע מול ארבעה טבריאנים. ביטון. עדיין ביטון. יכול משם לבעוט, ביטון! סוחט קרן, הייתה דחיפה קטנה שהזיזה את ביטון. אבל כל זה קורה כששחקן של טבריה על הדשא בצד השני. אז אנחנו מזכירים לכם בינתיים, לפחות השחקן המנצח, להיכנס לאפליקציה, לבחור וזוכים בפרסים. אין לכם רישיון לאוטובוס? זה פאול! בואו להיות נהגים באגד, בתנאים מצוינים. חפשו נהגים באגד. השתלת שיער, ייעוץ פרונטלי בילד גיא. הילד גיא, כוכבית 21-27. מזכירים דירה? את תוצאות המשחק אתם בודקים. אבל מה עם הדיירים? וויצ'ק, בדיקת דיירים בחינם. אז הנה כאן, האם הייתה עבירה על קונסטנטין? יש פה מפגש רגליים. וזה מה שקרה בעקבות האירוע הזה, ביטון. שקצת נדחף שם על ידי באצ'ו, ולא מצליח לייצר ביתה. אבל עדיין, קרן לזכותה של באר שבע, כשאנחנו מתקרבים לסיום המחצית הראשונה. מצבים יש, בשפע, גם קרנות. כן, ועיקר המצבים מגיע אל דר לופז, הוא מייצר את מרב המצבים של באר שבע. הנה קנגאווה, כדור שטננבאום מרחיק. תוך שבעה מצבים של באר שבע, שלושה אל דר לופז מייצר, גם במסירות וגם בסיומות. ביטון. מעמדת המגן זה תפוקה יוצאת מן הכלל. לגבי בלוריאן קיבל צהוב חמישי. זה אומר שהוא יפסיד את המשחק מול נתניה, אבל בוודאות יהיה קשיר וזמין למשחק מול מכבי חיפה, שיגיע אחרי. אז זה לגבי בלוריאן. עכשיו גנח. הולך עם זה אחורה לבלטקסה. מקבל בחזרה מבנטורה. שוב בלטקסה יוצא קדימה. פעם שעברה סידר כדור חופשי, עכשיו גם קצת יותר רחוק. אבל בלטקסה מרשה לעצמו וזה מוכיח את עצמו. וכאן, עבירה של בילנקי. כן, בלטקסה
בגיל צעיר הוא גדל כמגן שמאלי, אז יש לו את היציאות, הוא יודע לתת עם הכדור קדימה. זה נותן יתרון אדיר כשאתה בעמדת בלם, פחות שמירה, לצאת קדימה ולייצר עוד אופציות להתקפיות. אז הנה הכדור חופשי שגם ביטון וגם גנח. זה יהיה ביטון. לא עובר את זה ארורה, צריך להיות של טננבאום. שבניסיון השני לוקח את זה, מקדים את הלדר לופס, שוב. במצבים הנייחים הוא האיש המסוכן. אל חמיד. בעבר, בשמאל, כן. בעבר המצבים הנייחים היו הולכים לביטור. היה את רוב הכדורים נייחים, הוא היה מגיע. והיום דר לופס מחליף אותו. אתה מדינה, זה... פורטוגלים? משהו באופי. הנה כאן. מה שצריך היה להיות עבירה של בילנקי, כי נשרק בסופו של דבר. והנה פרץ. ספיר ברמן מבקש את מההתחלה. משהו במיקום של הכדור. גלוריאן משאיר את זה למזרחי. נשים עוד מעט לשלוש הדקות האחרונות של המחצית הראשונה. אליאסי נותן את זה ללופז. קנגווה. אחורה לשוער שלו. פעם אליאסי מוצא את מזרחי, אבל הנגיעה הראשונה שלו לא מספיק טובה. בוטקה. נסה לעבור שם שלושה שחקנים, בסוף פוגע בו ויוצא החוצה. הכדור הזה הגיע עכשיו לאליאסי. דיברנו על השערים של שתי הקבוצות במחצית הראשונה. טבריה עדיין לא כבשה במחצית ראשונה. באר שבע רק שלושה במחצית ראשונה. אז אתה יודע, הסיכויים בסוף הוכיחו את עצמם, הסטטיסטיקה הוכיחה את עצמה. יש הסטטיסטיקה חזקה מהכל. אלא אם כן, עכשיו, באר שבע תצליח לעשות את זה. עם גנח, לופס ברחבה, גנח מעלה את זה לרחוק, טורג'מן לא מגיע. ונטורה לא בועט לשער, לוקאס ונטורה. אבל תסכים איתי שזה לא מחצית של 0-0. בהחלט לא. ביטון. עדיין ביטון. נסה למצוא טורג'מן. לחץ של באר שבע בדקות האחרונות של המחצית הראשונה. עם גנח. ביטון, נגיעה ראשונה לא מספיק טובה. בוטקה לוקח לו. ומריץ עכשיו את חביבאלה. יש לו מהירות אדירה לחביבאלה. השאלה מה הלאה. כדור עדיין אצלו. בוטקה. שוב, בוטקה מאבד, מרגיש שהוא מנסה יותר מדי דברים חסרי סיכוי. הנה פרץ. קנגווה נותן את זה לטורג'מן. פרץ ברחבה, טורג'מן מחכה להצטרפות. אבל ההגנה של טבריה בינתיים מסתדרת. ביטון. זה כדור טוב, טורג'מן יכול לכבוש, טורג'מן! בסיומה של המחצית הראשונה מגיע מלך השערים של באר שבע, אלון טורג'מן, מקבל כדור גדול, הטיה קטנה, פס מדויק, ובאר שבע, בצדק, עולה ל-1-0. זה שער ענק, שער ענק של הפועל באר שבע ושל אלון טורג'מן. רואים פה התקפה מסודרת, מאורגנת, אליאל פרץ, שהיה כל כך חסר להתקפת הפועל באר שבע, מוצא פה מסירת אמן את אלון טורג'מן. שעובר שחקן בתוך הרחבה, בצפיפות, ומצליח עם השפיץ של הנעל לדחוק את הכדור פנימה, 1-0 להפועל באר שבע, ומחצית טובה שלה, מחצית טובה של הפועל באר שבע, ועולה בצדק ליתרון. אז הנה כאן המסירה הגדולה של פרץ, ואיך שטורג'מן זורק שם את הבלם שלו. תהיה מושלמת, גם הסיומת, לא באלימות, פס לפינה. טורג'מן עם ארבעה שערים העונה, קיבל את המקום בהרכב והוכיח שזה מקומו כרגע. בצדק, הוא נמצא בכושר הפקעה מצוין.
אנחנו יודעים תמיד שהוא מספק מספרים בכל עונה שהוא משחק, ואלון תורג'מן מהחלוצים הטובים שיש לנו בליגה. תורג'מן עם השער הזה מכניס פה את טבריה לבעיות קשות. יש פה עבירה, יהיה פה גם פרטיס. כן, הכרטיס הצהוב לאל חמיד. מוצב השני בינתיים של טבריה אחרי בצ'ו. בצד השני יש לנו את בלוריאן. שתי דקות תוספת זמן. טבריה עדיין לא כבשה עונה יותר מגול במשחק, אגב, אז לפי הסטטיסטיקה הזו במקסימום יפוטקו, והנה שוב השער הנהדר הזה. אני יותר מתלהב מהמסירה של אליאל פרץ. מה? יש פה הרבה דברים יפה. המסירה, ההטייה של תורג'מן זורקת ואבא, והסיומת הזו. שלוש נגיעות קסומות של באר שבע. בתוך צפיפות, אתה יודע, זה לא פשוט, היה צפיפות. היו מספיק שחקני הגנה לטבריה בתוך הרחבה, ועדיין באר שבע ידע למצוא את הפעולה הנכונה והאיכותית כדי שזה יסתיים בשעה. יש פה עוד 40 שניות, פחות או יותר. קהל של באר שבע חוגג. כרגע, אגב, הקבוצה שלו במקום השני בטבלה, מדלגת מעל מכבי חיפה, מכבי תל אביב. בוא נראה בינתיים את פרץ. נותן את זה לתורג'מן, שנמצא בכושר נהדר, שלושה שערים בארבעה משחקים אחרונים. הכדור הזה מגיע לגנח, יש פה עוד זמן. הנה גנח. נותן את זה לקנגווה. סיבוב נהדר שלו בשמאל, מקפיץ את זה, עובר את כולם. אבל עדיין במגרש, פרץ. מניח את זה. אבל הביתה של קנגווה נעדפת. טבריה רק רוצה לשמוע שהמחצית הזו מסתיימת. ביטון. מזרחי. ספיר ברמן עדיין לא. זהו, סוגרת את המחצית הראשונה. קצב טוב בפתיחה. באמצע איזושהי בטן קטנה, אבל בסוף לחץ של באר שבע. אז אנחנו לקראת מחצית שנייה. תכף נראה האם יש שינויים, נשמע מה קורה עם המאמנים, אבל עושה רושם ש... אותם 11 עולים, רון שיין, ספר לנו. כן, אז זה אותם 11, אבל שינוי פנימי, עוברים לקו של חמישה בהגנה, מבחינה מקצועית, אומרים לשחקנים, בדיוק הסיפור שלנו, חבר'ה, זה בדיוק הסיפור שלנו כל העונה, מה עוד צריך לעשות בשביל לכבוש? חודדה כן מנסה לחזק את השחקנים שלו, עובר לשני חלוצים מרכזיים, זו אחת הסיבות, רוצה יותר מאחת, סך הכל בתוכנית המשחק היו מאוד מרוצים, בגלל זה מעודדים את השחקנים, מקווים לתת גול. תודה רבה, נחמני. מה קורה בצד השני? רן קוז'וך סך הכל מרוצה ממה שראה, נותן דגש אחד. כאשר באר שבע תוקפת גבוה, טבריה מסוכנת במתפרצות, בעיקר חביבלה, מבקש לשים דגש על זה. מעבר לכך, קצת יותר ריכוז בפעולה האחרונה. תודה רבה. גם נחמני הזה, מחצית שנייה, כבר יצא לה לדרך 1-0 הפועל באר שבע, שער של אלון תורג'מן, מהבישול של אליאל פרץ. עשו את זה בהפועל חיפה ביחד, עכשיו גם בבאר שבע. הנה כדור בינתיים למילנקי, יוצא לקרן. האם טבריה תוכל לנצל את הקרנות? אז כמה דברים על השינוי הטקטי שעשתה טבריה. טבריה בעונה שעברה, לאורך כל העונה שעברה, שיחקה בקו של שלושה בלמים, אז זה לא משהו חדש לקבוצה, אבל כן הייתי מצפה טיפה יותר לאמר בקטע של השלושה בלמים, אולי להכניס את בועטקה טיפה לאגף. מקום אחד המגנים, ואז להוסיף עוד שחקנת כפה, ואז זה כן יכל לעשות שינוי גם טקטי וגם התקפי. אז בואו נראה בינתיים את הכדור הזה, שיסדר עוד קרן, עוד אפשרות לשי קונסטנטין להגביע כדור מסוכן לתוך הרחבה. שוב טבריה מקבצת חמישה, שישה שחקנים שם ליד נקודת 11 המטרים. קונסטנטין הולך לשם, כדור טוב! יציאה לא טובה של אליאסי, וזה יוצא לקרן כולם עם תלונות לספיר ברמן, שכרגע מצביע על הקרן מהצד השני. האם יש פה מקום ליותר מזה? חביבלה, האיש הנפגע, הנה הילוך החוזר. קורצקי, מה רואים? יש פה מפגש בין בלטקסה לחביבלה, הנה כאן. לא, לא מרגיש פה. לא, פנדל. בוא נראה מפה, אולי מהזווית הזו. כאן קודם כל אין כלום. הנה כאן.
אנחנו לא רואים משהו מיוחד. לא משהו שצריך לשרוק עליו פטר. עוד זווית, סתם בשביל להראות את המגוון מצלמות פה. יפה מאוד. האמת שחביבלה בסוף בועד בכלל בבלטקסה. לכן ההחלטה הנכונה היא לחדש את המשחק עם כדור קרן, או שיחליט צוות עבר משהו אחר. ספיר ברמן מחכה כמובן להוראות שיגיעו. יש פה פנדל בבדיקה. אוקיי. Okay. יש בדיקה, אנחנו כמובן מחכים. האם במפגש רגליים הזה הייתה פגיעה של בלטקסה בחביבלה? זה מה שנבדק. שוב, אנחנו קיבלנו כמה 4 זוויות או 5 זוויות. לא ראינו משהו חד משמעי. כן, וצריך לזכור, אם זה לא חד משמעי, אז העבר לא צריך להתערב, והחלטה שלנו. חד משמעי שלנו, זה לא שלהם, אבל כנראה שדנים בזה עדיין, חביבלה. עדיין על הדשא. שמענו, לא יודע מי זה היה, אבל צועק, אם זה לוקח כל כך הרבה זמן, כנראה שזה לא חמור. יש בזה משהו, כלומר, זה קוז'וך צועק את זה. אם זה לוקח הרבה זמן לבדוק, כנראה שזה לא חד משמעי. יש היגיון במשפט הזה. אבל צוות עבר רוצה לקבל את ההחלטה הנכונה. אז אנחנו עדיין ממתינים. שוב, מהזוויות שאנחנו קיבלנו, לא מצאנו איזושהי פגיעה שמחייבת פה שריקה לביתה מהנקודה הלבנה. אבל יש הפתעות בחיים. אני חושב שהוחלט אין פנדל, יש קרן. והנה נראה שוב שחביבלה הוא זה שבועט בבלטקסה. זה מה שבסוף גרם להם להבין שאין פה פנדל. אבל אני לא מבין למה זה לקח כל כך הרבה זמן. זה כל כך ברור, רואים את זה. טוב, קרן, לזכותה של טבריה. הנה הכדור הזה שעולה ויסדר לה עוד קרן, פותחת את המחצית הזו עם קרן מספר 4 כבר. 2 מהפינה הזו, 2 מהפינה ההיא. הגיעה האחרונה של אלדר לופז. משהו לא מסתדר לי עם העמידה של באר שבע בקרנות. בסופו של דבר, טבריה הצליחה לנגוח לפחות 3-4 פעמים מהקרנות שלה. זה לא משהו שצריך לקרות במשחק ההגנה של באר שבע. נזכיר, טבריה יודעת לכבוש מקרנות. הבעיה שהכובש, שפסו, על הספסל. מלך השערים. יפה, פעמיים עשה את זה מקרנות עם הראש. אולי מישהו אחר. בוטקה, פעם לרחוק. עוברת זערורה. עדיין במגרש. אין עבירה. שוב זאת תהיה טבריה. כדור הזה של קונסטנטין, מצד לצד, חיפש את בוטקה. נשאר של טבריה. כדור הזה של אל חמיד. אחורה לפאצ'ו. עוד אחורה לטננבאום. כדור ארוך שלו, משוער לשוער. הוא 6 דקות כבר בתוך המחצית הזו. באר שבע עדיין לא מציגה את היכולת שהציגה בטח בדקות האחרונות של המחצית הראשונה. אבל אולי היא פשוט נותנת להתלהבות של טבריה לחלוף טיפה. הנה לופז. טקסה שוב לאליאסי. ונטורה, לחץ של שחקני טבריה. קנגווה נעצר שם בעבירה. עבירה של בן ואבא. נטש את העמדה שלו כדי להגיע עד לשם. אבל זה גם מלמד אולי על הגישה של טבריה במחצית הזו, לא? כן, כשעוברים לשחק עם קו של 3 בלמים, אז הבלם חייב לצאת, לסגור אחד מהקשרים. ואין בעיה שאחד מהבלמים יוצא אפילו גבוה, ללחוץ. פה ראינו את ואבא יוצא ממש גבוה, ועושה עבירה. כן, אז הנה עוד כדור שהולך לו לאיבוד.
היה מיועד למזרחי, אבל היה חזק מדי. אבל באר שבע עדיין לא הגיבה על השינוי הטקטי של טבריה. עדיין בעמידה היא לא הצליחה להתאים את עצמה. ייקח לה עוד כמה דקות. ונטורה. לביטון. ביטון. אחורה למזרחי. מזרחי עם כדור מעניין שכמעט ומגיע שם לטורג'מן. אבל נוחת בידיים של טננבאום. לוריאן. ביטון לא מצליח להשתלט, מגיע בוטקה. מנסה להפוך. כן, אבל יש שם עבירה. עבירה של בלילטי. אנחנו מזכירים לכם, מי שרוצה, טיסה, מלון, זוג כרטיסים לדרבי של מנצ'סטר, פשוט נכנסים לאתר ובוחרים את השער הגדול ביותר בדרבי של מנצ'סטר. אחד מכם, או שניים, יזכו בצ'ופר האדיר הזה. אנחנו ממשיכים. פועל באר שבע יודעת היטב את ההשלכות של ניצחון כאן. תדלג מעל מכבי חיפה ואולי זמנית מעל מכבי תל אביב עד למקום השני, כשבעוד שני מחזורים יש לה מפגש מול מכבי חיפה. אז כל הדברים האלה כמובן נלקחים בחשבון. ובעיקר לצאת לפגרה את השזרוע עם מומנט חיובי, מצב רוח טוב, זה מאוד מאוד חשוב. הדור הזה מגיע ללופס. נעצר שם באווירונת של סערורה ובאר שבע ממהרת. מחדש את המשחק עם מזרחי. הולך עם זה לביטון. ביטון לטורג'מן. שוב ביטון. בלוריאן. ביטון. מקבל את זה בחזרה מוונטורה. שוב, ראינו במחצית את נתוני החזקת הכדור, באר שבע עם 70%. השער שלה גם הגיע מהתקפה שבה החזיקה כדור לאט בסבלנות. כן, אבל זה נתון שהוא לא מפתיע. הפועל באר שבע מחזיקה בממוצע 64% מהזמן בכדור. מספר אחד בליגה. קבוצה שאוהבת לשלוט בקצב המשחק, לשלוט בכדור. כן, יש שם עבירה על גנח, קונסטנטין. בטוח שהוא לא נגע בו. אז הנה, האם נגע בו או לא? נגע, נגע גם נגע. שימו לב איזה יופי, מאחוריך יש גמל. צריך להיות מעליך, כי הם מתחילים לטפס בטבלה. עכשיו לופז עם הרוחב, עובר את כולם. ויהיה של גנח. שיר את הכדור הזה לאלדר לופז. אנחנו כבר למעלה מ-10 דקות בתוך המחצית השנייה. כדור הזה לקנגווה, לא מצליח להשתלט עליו. מחצית מעט יותר מנומנמת מהמחצית הראשונה. אז הנה הטבלה, נכון למצב העניינים הנוכחי, הפועל באר שבע במקום השני. יכולה לעבור אותה מכבי תל אביב, אבל היא תישאר בשלישייה הראשונה בוודאות. נזכיר גם את הנקודות שאין לה מהמשחק מול סכנין. אז פתיחת עונה אדירה. לא רק שאין לה, גם הורידו לה נקודה. נכון, נכון. פתיחת עונה מצוינת. קונסטנטין. מעלה את זה הישר לידיים של אליאסי. שוב, הזכרנו את זה בתחילת השידור, אז אירופה וגביע טוטו לא התחיל טוב מבחינת באר שבע, אבל יש פה תהליך. כן, כן, וקוזוך מצא את הנוסחה. הצליח לייצר פה גם סוג של הרכב, התקבע על הרכב, 8-9 שחקנים שכל הזמן בהרכב, שמבינים אותו, מבינים את הצרכים שלו, ומביאים תוצאות. שם סיון של בצ'ו לצאת קדימה, כל פעם אמרת, בלם אחד יוצא, הפעם זה בצ'ו.
מילנקי נותן לזערורה, הכדור הזה הולך לאיבוד, בלי עבירה, גנח עכשיו. נגיעה אחרונה זערורה, כן. מאוד בהקשר של קוזוך, אחד מהאתגרים הכי גדולים שיהיו לו במהלך העונה, זה ניהול הסגל. יש פה סגל של שחקנים מהטובים שיש בליגה, אם הוא ידע לנהל אותו, להרגיע שחקנים שלא משחקים, שחקנים שהיו רגילים לשחק בהרכב של באר שבע לאורך שנים, הרגע מוצאים את עצמם בספסל, וזה אחד מהאתגרים שיהיה לקוזוך לעבור. לופס משאיר את זה יפה עכשיו לקנגווה. בלטקסה יתחיל הכל מההתחלה. עם מזרחי. הוא קצת מסוכן לבלוריאן, עכשיו בלטקסה, הולכים אחורה לאליאסי. אליאסי, גם אם המסירות שלו לא תמיד מדויקות, מאוד שקט. כשהוא מקבל כדורים תחת לחץ. וכל זה מייצר את ההתקפה הנהדרת הזו. כדור שמגיע למזרחי הולך עכשיו לביטון. ביטון מנסה פה לעבור ונעצר בלי עבירה. הוא ניסה יותר לזחות את העבירה באזור שהוא רוצה לקבל את העבירה. ספיר לא קנתה את ההצגה, אבל התקפה טובה של באר שבע, השתחררות מלחץ, מזרחי שנכנס למרכז המגרש ושחרר לחץ, וככה באר שבע צריכה לשחק נגד שלושה בלמים. קנגווה. מזרחי שוב לביטון. הולך עם זה הפעם לרגל ימין. ביטון עם הרוחב, כדור שמתגלגל ומורחק על ידי ואבא. ולאט לאט, כמו במחצית הראשונה, באר שבע משתלטת. כן, היא עשתה את ההתאמות לקו חמישה שחקני ההגנה של טבריה. והיא חזרה לשלוט במשחק, חזרה לשלוט בכדור. ביטון, אחורה למגן הימני, גיא מזרחי, גם עושה עונה טובה מאוד, לופז, כדור נהדר לגנח, מצליח לשמור על הכדור, עכשיו גנח הולך לשער! טננבאום שם את היד ומונע, אבל היה נבדל, ולכן כל זה לא רלוונטי. נבדל? כן, נבדל עמוק, אבל באר שבע מתחילה ככה להבין מה היא צריכה לעשות בכדי לייצר את המצבים שהיא יצרה במחצית הראשונה. גם תנועות עומק, גם שחקנים שתופסים קו. מאוד מאוד מקשים על הגנת באר שבע. קונסטנטין עכשיו עם כדור ארוך מצד לצד. כדור שלא מגיע, יכול גם לסדר איזו התקפה לבאר שבע. אבל הכדור הזה יוצא החוצה. אבל חודדה חייב להתחיל לחשוב על חילוף, חייב להתחיל לחשוב על משהו שיעיר את הקבוצה שלו. לא שיש לו הרבה אופציות בספסל מבחינה התקפית. יש לו צ'אפסו, כן? מלך השערים, כן, עדיין. כן, אבל הוא סוג שהוא בלם. בלם, כן. אבל עדיין, הוא יכול לעשות שינוי פנימי, יכול להכניס עוד שחקן התקפה, להוריד שחקן בעמדת הקישור אחורה. אבו אקל. ואבא. חביבה לה, זערורה לא מצליח להסתובב, לופז עוצר אותו. זה יהיה של טבריה. קונסטנטין, כדור ארוך שנעצר. עבודה טובה של בלטקסה. קנגווה. משתחרר שם מארבעה, תראו את קנגווה, עובר את כל העולם. קנגווה, יש פה חמישה שחקנים של באר שבע. הכדור הזה מגיע לטורג'מן. מוסר את זה נהדר לפרץ! ושוב, טננבאום מונע, אבל קנגווה פה עם מהלך שהיה שווה גול. תשמע, אנחנו רואים חלק מהאיכויות שלו, ואני... הנה, פה. אני באמת חושב שהשחקן הזה הוא בינגו, בינגו של הפועל באר שבע. המון יכולות אישיות, המון כוח. שחקן מאוד מאוד מוכשר. אבל גם הפעולה פה, גם של אלון טורג'מן וגם של אליאל פרץ, והפעולה האחרונה כמובן של טננבאום. מחצית ראשונה, פרץ בישל לטורג'מן, עכשיו כמעט הפוך. והנה, כדור של ביטון, עולה טוב. מורחק עכשיו עד לקנגווה. אין עבירה לופס, כדור הזה יהיה של טבריה.
שהיא עדיין במשחק, זה עדיין רק 1-0, אבל כרגע באר שבע יותר קרובה לשני משטבריה לשוויון. כן, בטננבאום, הוא אחראי להשאיר אותו במשחק עד אותו. צלה חמישית שלו כבר במשחק, והנה עכשיו בצד השני, אנחנו רואים את טבריה. כדור לבוטקה, הכדור טוב של אלחמיד, אין שם נבדל. אבל בוטקה, אחד על אחד היום, לא עובד לו. כי זה הופך להיות אחד על שתיים, ואז שלושה. הבעיה שלי, בוטקה, שהוא עושה את כל הפעולות שלו רחוק מהשאר. ולכן הוא לא מצליח גם להביא מספרים, גם לייצר בישולים. מאוד מאוד רחוק מהשאר. יש לו... הנה, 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 כדור טוב עכשיו לחביבאללה! אבל סגירה עוד יותר טובה של בלוריאן במקרה הזה. סגירה נהדרת של בלוריאן, סגירה אלכסונית, הוא סגר את בלרקסקה. כניסה טובה פה של חביבאללה, אבל בלוריאן הצליח בסגירה אלכסונית לחסום את הבעיטה. כן, אז עוד קרן לטבריה, ראינו אותה מנפסה במחצית הזו כבר 5 פעמים. נקודת הקרן, קונסטנטין האיש יעלה. כדור הזה לרחוק, יש שם נגיחה אחת. בהרחקה. אבל תשים לב, שוב פעם, שחקני ההתקפה של טבריה נחו את הכדור במצב של קרן, וזה מקוון לפינה הרחוקה, זה לא משהו מקרי, ויש בעיה לבאר שבע בקרנות. אז הנה חילוף, רון שיין ספר לנו על החילוף. פרנקו מזורק נכנס על חשבונו של באסם זערורה, מבקשים, רוצים מימד טכני, שחקן הרבה יותר טכני, רוצים שיצטרף פסים נכונים לעומק כדי לייצר מצבים להשוות. תודה רבה, אז פרנקו מסורק הארגנטינאי. כן, שחקן שעלה בטבריה ליגה. לא שחקן שהתבלט יותר מדי בליגה לאומית. שחקן מאוד יציב. הפקיע 6 שערים אמנם בעונה שעברה, אבל עדיין לא הוכיח את עצמו בליגת העל. עכשיו גם הוא מאבד שם כדור במרכז המגרש, אבל מיד נלחם. הכדור הזה שוב יהיה של טבריה. ויש שם דגל לנבדל. בכל מקרה הכדור הזה יהיה שלה. אז מסורק בפנים, יוצא בסם זערורה שלבטח יגלגל בראש את ההחמצות במחצית הראשונה. בוא נאמר, הוא לא ירדם טוב בלילה. בוטקה. צד שמאל היה פנוי לגמרי. בלילתי. ביטון. מגיע בלילתי ולוקח לו. הנה היציאה קדימה של טבריה. שוב כדור מצד לצד, הפעם מגיע לקונסטנטין. חביבאללה. חזרה נהדרת של שחקני באר שבע להגנה. הצליחו למנוע את התקפת מעבר של טבריה. בצ'ו. שבע מסתדרת עם זה. מתחילה התקפה מהבלמים שלה. בלוריאן נותן את זה לגיא מזרחי. ונטורה. אלדר לופז. עכשיו קנגווה. כל נגיעה היום קסם. גנח. עובר. עדיין גנח. הולך משם לשער, כדור מעניין בידיים של טננבאום. כדור שעוד יכול לעשות בעיות אם הוא קופץ טיפה על הדשא לפני, אבל טננבאום מספיק מנוסה. איזה פעולה, איזה פעולה של גנח, כמה איכותי השחקן הזה. בעיקר שהוא נכנס עם רגל ימין למרכז המגרש, חפש כל הזמן את השער, חפש את הבעיטה. שחקן שתפס את המקום שלו בהרכב והוא בצדק. כן, לגבי הביתה הזו של גנח, אז הפועל באר שבע, קבוצה שמאיימת הכי הרבה מחוץ לרחבה בליגה. ולא סתם, יש לה בועטים, יש לה בועטים. גם ביטון מצד ימין, גם גנח מצד שמאל. אליאל פרץ שיודע לבעוט מרחוב. הכדור הזה לא מגיע לבוטקה, אבל כן מגיע לחביבאללה. פרץ. ביטון נלחם ולוקח. עדיין דן ביטון.
מזרחי, כדור טוב לקנגווה, עוד כדור טוב שלו, מגיעים לגנח, משתלט עליו נהדר. פרץ, אלדר לופז, אלטקסה צריך להיזהר, יש פה עבירה. בוא נגיד שריקה שעשתה טוב לבלטקסה, כי קצת הסתבך. שריקה גבולית גם. או, אנטוניו ספר עוד מעט ייכנס. גם שחקן שיודע להיכנס מהספסל, כבש פעמיים העונה. מאוד מוכשר, מאוד מוכשר. שחקן שיכול למצוא את עצמו בכל קבוצה בליגת העל, בהרכב. זרחי. ביטון עם כדור שמתגלגל עד לאליאסי. שעון, 68 דקות. 1-0 הפועל באר שבע. שהמשימה של טבריה לכאורה פשוטה, לכבוש גול אחד. הבעיה היא שזו המשימה הכי קשה. אולי מתייצבת העונה הזו לכבוש שערים. גנח. עדיין גנח, וואה, זורק שם את מסורק. בוטקה, מאבד. מזרחי עכשיו, יכול גם הוא לאיים. הולך לשער מזרחי, כדור לידיים של טננבאום. עוד ניסיון מרחוק, שוב טננבאום. מטבריה מאבדת יותר מדי כדורים באזורים האלה. מסוכן. כן, ואם יש משהו שטבריה נפגעה בו, זה מרכז השדה. אנחנו רואים את באר שבע השתלטה לחלוטין על מרכז השדה. היא חסר, חסר שם עוד שחקן בקישור לרולי טבריה. כדור הזה יוצא החוצה, נגיעה אחרונה חביבלה, כדור באר שבע. ותכף גם מתבצע החילוף. מזכירים לכם את השחקן המנצח, להיכנס לאפליקציה, לבחור, זוכים בפרסים. צ'יקן ביג מק חזר, והפעם לתמיד, כנראה. מהפכת המחירים של עלם, עשרות מוצרים במחירים הזולים בישראל, בהתחייבות. כדורגל, ריצה, שחייה, העיקר שאתם בונים את עצמכם. פרו, לבנות את עצמך. אז הנה החילוף, נכנס אנטוניו ספר, יוצא מבשל השער, אליאל פרץ. כן, ודווקא אליאל פרץ פתח את המחצית הראשונה, השנייה, אתה יודע, עם הרבה ביטחון בעקבות הבישול. אנחנו רואים את ביטון שייכנס לאמצע במקומו, ואת ספר שיתפוס את הקו. נחמני, ספר לנו עוד קצת על החילוף הזה. כן, חילוף מתוכנן. אליאל פרץ עלה עם איזושהי חבישה במפסע, סובל מרגישות, ולא רצו לסכן אותו 90 דקות שיכול להחמיר את זה, זו הסיבה לחילוף. תודה רבה. בוא נראה עכשיו את היציאה הקדימה של מזרחי. נשאיר את זה לביטון. ספר תופס את המקום הזה על קו ימין. גם שחקן עם רגל שמאל נהדרת. מזרחי, מעלה את זה. פאצ'ו מרחיק, יישאר של באר שבע. מבחינה טקטית, אנחנו לא נראה שום שינוי בבאר שבע. אותו הסיסטם. והנה הכדור הזה של ספר. הטיה קטנה אחת. והנעת הכדור הנהדרת הזו של באר שבע, הרבה מסירות בנגיעה, עכשיו גם נגיחה. כדור שיוצא החוצה לקרן. ספר יהיה איש שיעלה הפעם, בדרך כלל זה היה ביטון מהעמדות האלה, אבל עכשיו זה יהיה ספר. כדור שלו לקצר, טורג'מן לא מגיע. אבל טבריה עם כל כך הרבה שחקנים שעושים הגנה, שאין אף אחד שמחכה למעלה אפילו. אליאסי. כדור נעצר אצל ואבא. מנסה להריץ את חביבלה. בלטקסה מקדים אותו. שוב אליאסי עם המסירות האלה. יש בהן סיכון, אבל כשזה עובד, זה פותח שטחים ומוציא את באר שבע קדימה, כמו עכשיו עם קנגווה.
כן, יש בזה סיכון, אבל זה חלק מהדרישה של, של המאמן. הוא רוצה להניע כדור, דרך השוער, מסודר. אז לפעמים יהיו טעויות, לפעמים יהיו, יהיו עיבודי כדור, אבל הרוב זה ישתלם, ייתן הרבה ביטחון למשחק ההתקפה של באר שבע. שוב, יציאה נהדרת קדימה, מסירה של מזרחי קצת חזקה מדי. ומן הסתם, אתה יודע, זה דברים שעובדים עליהם באימונים, זה לא משהו שהוא מקרי. צריך לקחת בחשבון שיהיה איבוד שתיים, אתה יודע. היה כבר, אז היה איבוד שתיים, אמנם זה יותר מדי במשחק אחד, אבל... הופה. מסורק, כדור טוב עכשיו, בלילתי עם הרוחב, חבי בעלה לא מגיע. אולי קונסטנטין יצליח לעשות משהו בשמאל, נופל קונסטנטין, היה מגע לדעתי. אבל הנפילה הייתה מאוחרת, ולכן ספיר ברמן נותנת למשחק הזה להמשיך. אולי נחזור לאירוע הזה עוד מעט. ספר. כדור לא טוב שלו. מסורק. לא מצליח להבין, קוסטטין. הייתה פעולה טובה. שוב, כדור נהדר של מסורק, מוצא את בלילתי. הפעם לא ביתה, לא מסירה, לא אגבה, לא כלום. האם היה מגע? שימו לב כאן, קונסטנטין מגיע לכדור. לא, גנח לא נוגע. גנח גם עושה את המאמץ לא לגעת, ולכן לא הייתה שריקה, אז החלטה טובה של ספיר ברמן. שוב נזכיר לכם את השחקן המנצח, להיכנס לאפליקציה ולזכות בפרסים. ניתוחי AI, השוואות תיקים, עדכונים בזמן אמת, השקיע הבורסה ל... טייס פלוס, תיק השקעות חכם. עמק עמק, בואי לפה. עמק, טעם של... יש! טורנדו אינברטר, המזגן הטוב והמוביל בישראל. טורנדו אינברטר. שני חילופים, עושה חודדה, מכניס את בסל שעבן וסניר טליאס. שאין, ספר לנו על החילוף הזה. כן, אז טליאס, שחקן עם קונוטציה התקפית יותר, ובאסל שעבן, יש פה סיפור מעניין עם החילוף הזה, כבר עמד להיכנס, בסופו של דבר החליטו להכניס את בג'י, הוא חזר להתחמם באכזבה, ואז ברגע האחרון מחזירים את שעבן, עליו אני יכול לספר לכם, הוא החלוץ הטבעי השני בסגל בעצם, הוא לא מקבל כמעט הזדמנויות, היה נראה מאוד מאוד מאוכזב, כשהחליטו לא להכניס אותו, אני מאמין שהוא מאוד מאוד ירצה להוכיח אולי עם איזה שער עכשיו. תודה רבה, נספר שבאסל שעבן כבש בגביע הטוטו מול באר שבע, באוגוסט ניצחה טבריה 3-2, אז הוא כבש את השער הראשון. כן, אבל עדיין אין שום שינוי טקטי במשחק של טבריה. עדיין, זה שחקן על שחקן, מגן על מגן, חלוץ על חלוץ. אנחנו מצפים, שאתה יודע, לראות איזה משהו שונה, משהו שיביא את טבריה ליותר מצבי הפקעה, ליותר שליטה במשחק. זה לא יקרה, זה לא יקרה בצורה הזו. ביטון מניח את זה עכשיו לספר, שאנחנו בדיוק עם רבע שעה האחרונה, מעכשיו, לופז, הכדור הזה של ונטורה, ביטון, טורג'מן מנסה בנגיעה להעביר את זה לספר, הכדור הולך לאיבוד, בוטקה, אפשר לראות שם את שעבן מנסה לעשות תנועה, השאלה אם הכדורים יגיעו אליו לתנועה הזו. טננבאום, כדור לקונסטנטין. מקבל את זה בחזרה ממסורה. כדור טוב, קונסטנטין עובר. זו ההזדמנות של טבריה. הנה קונסטנטין, הרוחב שלו לשעבן. ואין מי שיגיע שוב, סקירה גדולה של בלוריאן. פספוס, פספוס של טבריה. היה פה מצב לכדור רוחב טוב, וזה היה... היה אפשרות לעשות פה תוצאת שוויון. תכף נראה את זה שוב. הנה ההזדמנות הקודמת כאן. קונסטנטין כבר עובר, שעבן מבקש את הכדור, אבל המסירה מגיעה עכשיו לא בנבדל, מסירה בתזמון טוב, אבל סגירה גדולה של פלוריאן, וגם ונטורה היה שם כדי לעזור. שוב פלוריאן עם סגירה אלכסונית מצוינת, לפלוריאן יש משחק מצוין, חזר בשנת השאלה מהפועל תל אביב, תפס את המקום בהרכב בעקבות פציעתו של ויטור, ונראה מצוין במרכז ההגנה של באר שבע. כן, שני המשחקים הבאים אגב של טבריה בחוץ, גם אשדוד וגם ריינה. אז לא פשוט לוח המשחקים שלה. כרגע היא בדרך למשחק שישי בלי ניצחון. משחק רביעי שהיא לא כובשת. מזרחי. דורזה לטורג'מן. ביטון, קנגווה. טורג'מן לא מגיע.
יציאה קדימה עכשיו של בוטקה, שהבן פותח בשמאל. גם טליאס מצטרף להתקפה הזו, אבל פה זה נעצר. זוכר את המצב של זערורה בתחילת המשחק? דקה 13, מאז טבריה לא מאיימת על השאר של אליאס למסגרת, אפילו לא פעם אחת. אז זה לא רק שהיא לא כובשת, היא גם לא באמת קרובה. כן, המשחק נעצר, עבירה של שעבן. בכל מקרה, גם היה נבדל פה במהלך הזה, אז עוד כמה שניות שעוברות. חילוף בבאר שבע. סמיר פרוד הוא האיש שייכנס, ויוצא אמיר גנח. כן, וסמיר פרוד, שחקן הרבה יותר מהיר, הרבה יותר תנועות עומק. שחקן מאוד מאוד מוכשר, שחקן שהתחיל טוב את העונה, עבר פציעה קלה, וכרגע הוא חוזר לסגל ולשחק. סמיר פרוד בין ה-23, תופס את המקום שלו על קו שמאל של באר שבע, עם לופז, השותף שלו, בצד הזה. קנגווה. בלטקסה. לנקי יוצא ללחוץ, אבל זה די חסר סיכוי. הנה, באר שבע משתחררת גם מזה, יוצאת עכשיו עם קנגווה. הרים את הראש והולך עד לספר, כדור נהדר שלו. ספר מחפש את טורג'מן, הכדור הזה לא מגיע. ונטורה. ספר מנסה להעביר את זה לביטון. לחץ עכשיו גם של ספר, הכדור יוצא החוצה, עובר את הקו. קרן. קרן לזכות באר שבע שלא מורידה את הרגל. ובאר שבע צריכה מצב אחד. מצב אחד, לסגור פה את הסיפור. כל עוד זה 1-0, אתה יודע, המשחק תמיד יישאר פתוח. 2-0 יהיה קשה לסגור עליו. אז הנה כדור הקרן. קרן עשירית כבר לבאר שבע. שבע קרנות היו לעירוני טבריה. ביטון הפעם. ביטון שוב הולך לכיוון השער, וואה! בחלק העליון של הרשת זה מטעתע. היינו את זה בפנים. אבל זה מה שהוא חיפש, גם במחצית הראשונה חיפש את הגול האולימפי, נקרא לזה. כן, מרום את לופז עוד פעם. שלושה שערים כבר. הכניס את עצמו. אנחנו רואים אותו כל הזמן קרוב לאירועים, כל הזמן מהם על השער. כאן שיהיה הכי הרבה לשער. נעתה של הפועל באר שבע. בטור הראשון. פרוד מניח ורוצה בחזרה, מקבל. סמיר פרוד. טורג'מן, נגיעה גדולה שלו לביטון. ספר מחכה, מקבל. הולך לשמאל. מחזיר לביטון. ביטון מנסה מרחוק, כדור שעולה גבוה. ולא פעולה חכמה של ביטון. היה פה המון שטחים להפועל באר שבע, היה פה המון דרכים לייצר הזדמנויות יותר טובות בהתקפה הזו. ביטון קיבל פה החלטה פחות טובה. טוב עכשיו של ספר, הכדור הזה אפילו לא עובר. טבריה מתקשה לפתח התקפות בשלב הזה. מתקשה כי באר שבע עובד מאוד מאוד חזק על משחק הלחץ שלה. הנה, גם הפעם פרוד מגיע ראשון. יש לו את קנגווה לידו. הכדור הזה עכשיו מתגלגל אל טורג'מן. לא מצליח להשלים את הסיבוב. כדור יוצא החוצה, יישאר של באר שבע. עבירה על פרוד, עבירה של קונסטנטין. אנחנו רואים שם ביציע את רותם חתואל, שוב לא בסגל. ננסה להבין מה קורה עם זה, סיום המשחק. תשמע, הסגל של באר שבע מאוד מאוד עמוק. ברור שחקנים איכותיים. ברור שרותם חתואל אחרי עונה שעברה מצפה לראות את המקום שלו יותר בטוח בהרכב אולי, אבל הסגנון של קוז'וק הוא דורש דברים אחרים,
וכרגע הוא לא מוצא את עצמו בסדר. ספר מעלה את זה חד לתוך הרחבה, הכדור הזה מורחק עד לקנגווה. הולך אחורה למזרחי, פיתון, קנגווה, שני הבלמים עדיין סביב הרחבה. לאט לאט חוזר לופס, עכשיו גם דוריאן ובלטקסה. באר שבע מסתדרת מחדש, מתחילה עם אליאסי, מאוד בטוחה בכדורגל שלה. מזרחי, נגיעה גדולה של ספר לביטון. הנה היציאה של טן ביטון, יש לו תורג'מן לידו. הכדור עכשיו מגיע אליו. מצטרף אלדר לופז. קנגווה. כאן זה נגמר, כי בוטקה מגיע. ויש שם עבירה של קנגווה, כן. ושוב, התקפה עם המון המון שטחים שהיו לבאר שבע, שלא ידעו לנצל זאת. צריך לזכור שטבריה משאירה כבר 3-4 שחקנים בחלק הקדמי, לכן הפועל באר שבע תצטרך לדעת לסיים התקפות כאלה, לפחות בביתה לשער, אלא אם כן נדע שמחכים 3 שחקני התקפה שיכולים לסיים התקפה בצד שני, זה טבריה. פאצ'ו. שוב עם כדור ארוך, שמתגלגל עכשיו לרגליים של ספר. באר שבע מקבלת פה הזדמנות אולי לשים סוף למשחק הזה. ספר נעדף, הכדור הזה עדיין אצלו. קנגווה, תורג'מן וגם פרוד ברחבה. ספר מעדיף לשחק בסבלנות. שוב הכדור שלו, מזרחי ניסה להעלות את זה לרחוק. הכדור עדיין במגרש, כן? פרוד, אלדר לופז, קנגווה, פרוד, קנגווה, מאיים משם על השער, שוב לא מדייק. כדור שחולף ליד הקורה של טננבאום. המון המון איומים של באר שבע, המון קרנות, החזקת כדור, הכל מהכל, אבל עדיין רק 1-0. אמרת נכון, זה עדיין רק 1-0, מאוד מאוד שברירי. בבקשה, 71% החזקת כדור, 17 איומים, 7 למסגרת. ויש שם עבירה של בנטורה. הרגיש שגם ספיר ברמן התמהמה טיפה עם השריקה, אבל היא כל כך קרובה, אז היא יודעת יותר טוב מכולם. האם הייתה עבירה כאן של בנטורה? גבולי, גבולי, אתה יודע, הוא הלך לכדור. שחקן מנצח, מזכירים לכם להיכנס, לבחור, לזכות בפרסים. וואלה מובייל במבצע מוגזם, 4 מינויים ב-100 שקלים לכל 4 וגם חודש חינם. וואלה מובייל. ביקשו שאסביר ב-6 שניות למה לעזוב סוכן ולעבור לביטוח ישיר. אפשר בשנייה, יותר ביטוח בפחות כסף. מחפשים מנהל תיק השקעות שימצא לכם הזדמנויות? אנחנו פעילים. זה שני חילופים נוספים. ראינו שם את מנסור בג'י נכנס, ליאב, ומה עוד בחילופים האלה? שחוד עדה. עוד מעט יהיו שני חילופים דור בהפועל באר שבע. רועי גורדנה וארנולד גריטה ייכנסו במקומם של אלון תורג'מן ודן ביטון. ורן קושוך מסתפק כרגע ב-1-0 הזה. מבקש מהשחקנים לשלוט בקצב המשחק ולהיות מאוד מאוד אגרסיביים על כל ניסיון הפקעה או ניסיון התקפה מצידה של טבריה. תודה רבה. אז כן, אז גם חילופים בבאר שבע, גם בטבריה. עוד מעט גורדנה וגריטה, כמו שסיפר לנו נחמני. כן, אז בג'י נכנס לעמדת הכנף, אנחנו רואים שטבריה חזרה לקו 4, חתם עלה לכיוון הקישור, בג'י תופס אגף, בועטקה תופס אגף, אפר נכנס למרכז הקישור. זה לחילופים של חודדה. וכן צריך לזכור שהתוצאה שבירה בבאר שבע בארבעת משחקים ספגה בדקות האחרונות. וזה משהו שהוא, אתה יודע, יושב לו באיזשהו מקום. בוא נראה בינתיים את מסורק, מחפש את בוטקה. טליאס לא מצליח להעביר את המסירה שלו. קנגווה. מוציא עכשיו מתפרץ את העורף של טבריה דליל. תורג'מן. מחפש את קנגווה.
מוצא, קנגווה הולך בימין, הכדור הזה נעדף לידיים של טננבאום, אין פה קרן. ודרמה אחת גדולה כבר הייתה לנו במחזור הזה, בטדי, מוקדם יותר היום. האם עוד אחת לפנינו? עוד טעות של טננבאום, פרוד. באר שבע יכולה להניש ולשים סוף לסיפור. עכשיו הכדור הזה הולך החוצה, ביטון. עם כדור שכל שחקן ברגל שמאל חולם עליו. ובעיקר ביטון, אנחנו יודעים שיש לו את היכולת לסיים מהלכים כאלה בשערים. אני בטוח שהוא מוחזב מעצמו לא פחות ממה שאנחנו. אז ביטון גם מסיים את החלק שלו במשחק. יפנה את המקום לגורדנה. שמע, אני מסתכל על הסגל של באר שבע, גורדנה. גריטה נכנס עכשיו. יוספי על הספסל. יוספי לא שותף היום אפילו. סטויאנוב. סטויאנוב. שחקנים שאתה יודע, בכל מקום אחר הם שחקנים מובילים. אז גורדנה וגריטה בפנים. ביטון וטורג'מן כובש השער. שניים האלה בחוץ. אז בוא נזכר בגול הנהדר הזה של אלון טורג'מן. ההטייה הגדולה ששולחת את וואבא. איזה הטייה, איזה יופי של שער. אלון טורג'מן במטבו. אכן, ארבעה שערים העונה, שלושה בארבעה מחזורים אחרונים. והגול הזה בינתיים שווה נקודות. טננבאום עם הכדור הארוך. פאג'י לא מצליח להשתלט עליו. טפר, כדור ששוב היה מיועד לפאג'י. מסורק. טפר עובר. אבל ספר בא ולוקח. מנסה להריץ את גריטה, יש לו מהירות וכוח לגריטה. פאצ'ו מקדים אותו, עכשיו גריטה בנבדל, אז הדגל צריך לעלות מתישהו, גריטה עובר. עדיין גריטה. כדור הזה יוצא לקרן, ועכשיו הדגל עולה. כן, נבדל ברור היה. אז עוד מעט סוגרים את 90 הדקות, נגלה מהי תוספת הזמן. קצת מוזר שטבריה לאט משחקת עד שהיא מחדשת בו את המשחק. היא כרגע צריכה את הגול. אז הנה עכשיו, פאצ'ו. שש דקות תוספת זמן. קונסטנטין, מחפש את פאג'י. מה, זה המון זמן, זה המון זמן לטבריה לייצר פה התקפה, שתיים טובות. ולהם על הגנת באר שבע. יש לה המון שחקנים בהתקפה כרגע. גם שחקנים בהגנה, ספר עובר, אין כאן עבירה, ספר, גריטה, קנגווה וגם פרוד, אלה הרביעייה, ספר, בוחר בפרוד, הולך לימין, אבל מסובב את זה, כל כך רחוק. אבל הקבלת החלטות של ספר לא נכונה, גריטה עשה לו תנועת עומק מצוינת, להוסיף לו את הכדור באחד על אחד מול השוער, הוא נראה את זה בריפליי. יש שם תפיסות חולצה הדדיות אולי. תפיסות הדדיות, אבל אנחנו תכף נראה בצילום הפתוח את גריטה עושה תנועת עומק. ספר פשוט מוסר למקום הלא נכון. כן, הנה שוב הניסיון הזה של פרוד. לא מדויק. וכבר באר שבע שוב בהתקפה מהירה. עם גריטה שמנסה לדרוס, אבל לא מצליח לעבור. בצד השני, כדור לכיוונו של שעבן, זה מסוכן. פאג'י באמצע. וזה בידיים של אליאסי. יושב בדרך כרגע לניצחון, אבל יש משהו שלא עובד, זה התקפות מתפרצות. היא מהר מאוד הופכת אותן להתקפות מסודרות. הייתה יכולה להרוויח יותר. אולי עכשיו, למשל, פרוד, לוקח. נסה להיכנס עם זה לרחבה, עדיין פרוד, יציאה של טננבאום, הכדור הזה יהיה של טבריה.
אל חמיד. עכשיו טבריה ממהרת. קונסטנטין. מחזיר לאל חמיד. בג'י. עובר על הקו, בג'י, יש פה עבירה של בלטקסה. כרטיס הצהוב הזה לבלטקסה, המשחק הזה יזכיר לבטח לאוהדי באר שבע את המשחק מול ריינס, ספגה שם דקה 98 שער שוויון, אנחנו לא נגיע פה ל-98 כנראה, אבל יש פה אופציות לדרמה דומה. קונסטנטין, כדור הזה לכיוונו של אליאסי שיוצא ומאגרף. מאגרף טוב. גורדנה. תראה כמה שחקנים בהתקפה. אז הנה, מתפרצת של באר שבע, אם הפעם זה יעבוד. גריטה נותן את זה לפרוד. ספר ברחוק. פרוד עכשיו מחפש אותו ומוצא. ספר מקפיץ לעצמו! סוף הסיפור מאת ספר. מהיפים שראינו העונה, אנטוניו ספר עוצר, מקפיץ. וולה הולך לשבת ולהירגע ולהתרגש מגול שלא רואים כל יום. זה גול שעוד מקווץ את הלב, אה? תשמע, היה שווה לחכות מחצית שלמה בשביל שער כזה. שער נהדר, שער נפלא, וכמו שציינת, התקפות המעבר לא עבדו עד כה לפועל באר שבע, כי הכדור לא הלך לתנועה. ופה ראינו פעם ראשונה שהכדור הלך לתנועה. והגיע לסמי פרוד, שמסר בצורה מצוינת לספר עם פעולה אישית, הקפצת כדור. רואים פה את הקפצת כדור, ההשתלטות. אחד, שתיים. איזה דבר, איזה דבר. שער פשוט נפלא. פרוד יקבל בישול. אבל ספר פה עם אחד הביצועים המלוטשים שראינו העונה ושנראה העונה. הנה עוד זווית נהדרת שמראה את הדיוק, טננבאום לא יכול לעשות כלום. טכניקה של בעיטה, איזה יופי, הוא הוריד את הגוף. הכדור פשוט הלך פינת השער של טננבאום, שלא הותיר לו שום סיכוי. אז כשלא כובשים, הפתגם הזה כל כך מתאים לטבריה. כי היא לא כובשת, אז בסוף היא תספוג, וזה שוב קורה לה. זה בעיקר היא לא כבשה במחצית הראשונה, אתה יודע, זה לא שמחצית שנייה הגיעה ליותר מדי מצבי הפקעה. ואנטוניו ספר, ראינו שלושה שערים יש לו עונה. לעלות שחקן כזה מהספסל, פריבילגיה שיש לבאר שבע. בכלל, כל הסגל של באר שבע יכול לדבר מאוד מאוד חזק העונה. האם יש פה עוד אחד? גריטה. נעצר בלי עבירה. אז באר שבע תמשיך את המומנטום החיובי שלה, שישה ניצחונות, שבעה משחקים אחרונים. לעומת זאת טבריה, שישה משחקים רצופים שהיא לא מנצחת, ארבעה שהיא לא כובשת. הזכרנו המשחקים הבאים של אשדוד וריינה בחוץ, זה אחרי הפגרה. באר שבע מול נתניה בבית, ואז מגיעה למפגש מול מכבי חיפה, שאפשר כבר להגיד בבירור, היא חלק מהרביעייה הזאת. יש פה רביעייה, עונה, ביתר ירושלים, מכבי חיפה, מכבי תל אביב והפועל באר שבע. כן, כן, אנחנו יכולים רק לחלום שזה יישאר ככה לאורך כל העונה. ואנחנו רוצים להתייחס רגע לספר, מאז שהוא הגיע הוא כבר עם 10 שערים, שארבעה מתוכם מחוץ לרחבה. זהו זה, ספיר ברמן סוגרת עוד ניצחון של באר שבע. קוז'וך ממשיך, הקבוצה שלו ממשיכה, ספר ממשיך, מצד שני טבריה נשארת בחלק התחתון, שוב לא כובשת, המון צרות.